אני, נפתלי בנט, בן ג'ים יעקב, זכרו לברכה, ומירנה לאה, תיבדל לחיים ארוכים, מתחייב כראש הממשלה וכראש הממשלה החלופי לעתיד לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כראש הממשלה וכראש הממשלה החלופי ולקיים את החלטות הכנסת. תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה. לא למחוא כפיים, תודה. אחריו יעלה ויבוא ראש הממשלה החלופי, חבר הכנסת יאיר לפיד. בבקשה להימנע מלמחוא כפיים. תודה. אני יאיר לפיד, בן יוסף תומי, זכרו לברכה, ושולמית לפיד, תיבדל לחיים ארוכים מאוד. מתחייב כראש הממשלה החלופי וכראש הממשלה לעתיד לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כראש הממשלה החלופי וכראש הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. חברים, בבקשה, לגלות איפוק, תודה. בהצלחה. אני אקריא את השמות לפי סדר האל"ף-בי"ת, וחברי הכנסת, השרים לעתיד, יעלו על פי הסדר שאני אקריא. יאיר יחקוב! מעלים את הכיכר! יש לנו ממשלת שינוי! ממשלת אחדות! קבלו את ירון, המלכית שלנו. נפתח את הערב ונרים את האנרגיות ביחד. היום אנחנו לא הולכים לישון, הולכים להשתגע ולרקוד.